הרמה של הח"כים בישראל? מה דעתך? האם אנחנו מציבים אנשי שלטון ברמה גבוהה, או שמבפנים זה נראה כמו שזה נראה מבחוץ? תראה, אני אגיד לך, אני הייתי גם ח"כ צעיר ונמרץ בגיל 35, והייתי מאוד מיליטנטי כשנבחרתי, כי זו הייתה הדרך שלי להתבלט. כי אתה יודע, אני בתחילת כהונתי הצלחתי להעביר את מפת הטבות המס לפריפריה, בוועדת הכספים. וזה נתן אלפי שקלים לכל תושב כמעט בפריפריה. אף אחד לא כתב על זה כלום, אף אחד לא הזכר את זה, אבל כשאמרתי זה אמירה קשוחה, אז זה היה מופיע בכל ערוצי החדשות ופושים בכל מקום. אז לכן לפעמים ח"כים רוצים להתבלט באופן כזה שהם הולכים לצד המיליטנטי. עכשיו אני לא... רק תבהיר לי, מיליטנטי, אתה מתכוון בפועל צבאי או כוחני? כוחני, אגרסיבי, אמירות, נקרא לזה נחרצות וקשות, ולפעמים אפילו חוצות גבול. פרובוקטיביות. פרובוקטיביות, כן. עכשיו תראה, אני יכול להבין חברי כנסת שרוצים להתבלט, אגב, משמאל ומימין שמדברים בצורה מאוד מאוד קשוחה. אבל אני חושב שאנחנו נמצאים במצב שקצת חצינו את הקו. למה חצינו את הקו? כי ברגע שאנחנו עושים תעמולה, לפעמים אנחנו שוכחים את לקוח הקצה. מה הכוונה? הרי אנחנו פוליטיקאים עושים תעמולה, זה חלק מהעניין, כדי לשכנע הציבור אתה עושה תעמולה. אבל אתה צריך לזכור כשאתה עושה תעמולה, שבסוף יש אזרח, שהוא לא בדיוק מבין את כל הניואנסים האלה שאתה יודע, ואת כל הצביעות שיש בתוך הכנסת, ושאחר כך יושבים בפרסה ומדברים ומסתחבקים וצוחקים והכל בסדר. אבל כשהוא רואה למסך את התעמולה הקשה הזאת שמגיעה לפעמים משמאל, לפעמים מימין, הוא באמת נכנס למצב הקיצוני, באופן כזה שהוא מוסת, וזה מאוד מסוכן. לכן צריך להגיד אמירות נחרצות, צריך להגיד אמירות ברורות. אני למשל מקפיד להגיד את האמירות, אני אידיאולוגי, אני ארץ ישראל השלמה, ביטחון מספר אחד, קיר ברזל מול אויבינו, להכות אותם בעוצמה, שינוי ותיקון במערכת המשפט, שצריך רפורמה משפטית. כל הדברים שאני מאמין בהם זה מה שהימין מאמין בו. הדרך שבה אתה מעביר את המסר היא קריטית. אם אתה מעביר את זה בצורה קיצונית, אז אתה מייצר מצב שלקוח הקצה נקרא לו, הוא בעצמו הופך להיות קיצוני, ואז... לקוח הקצה זה הציבור, זה אנחנו. כן, נכון, ואז בסוף אתה לא מביא את המטרה שאתה רוצה להביא, וכמו שהזכרתי שוב, אתה מבריח ממך גם ציבור גדול של אנשים שלא רוצים את הדברים הקיצוניים האלה, ואני רוצה להזכיר, זה רוב הציבור. ברור. זה רוב הציבור. אז אני שומע פה שני דברים שאני אשמח להתעכב עליהם, שאחד זה בעצם נגעת אנחנו צריכים לעשות תעמולה בתור חברי כנסת, אני אשמח שתסביר קצת יותר מה התכוונת, וגם, האם אתה בעצם אומר שיש פופוליזם, זאת אומרת, חברי כנסת מדברים לכותרות יותר ממה שהם מדברים לציבור. זה הפער בין תעמולה לגיטימית לבין תעמולה לא לגיטימית, שזה הפופוליזם, כן? כשיש פופוליזם, בדרך כלל נאמרים אמירות קיצוניות, חסרות סיכוי מימוש גם, כן? והן מדברות, כמו שאמרתי, לאזרח פשוט שחושב שהדבר הזה הוא בר מימוש. אני עכשיו אגיד, בתור פופוליסט נקרא לזה, כן? צריך לפטר את כל שופטי בג"ץ. אמירה שחלק מהציבור יכול גם להאמין לה, כי אמרתי את זה. זה ישים? זה לא ישים. זה פופוליסט. עכשיו, מה אני בא ואומר? אני אומר, צריך לתקן את בית המשפט, לעשות רפורמה כדי שתביא לגיוון במערכת המשפט. אמירה אידיאולוגית, נכונה, ברורה, שגם בערת יישום. אך לא תגיע לכותרות. לכן אני אומר, הפער בין להגיד את הדברים בצורה נחושה, אמיתית, מדויקת, לבין פופוליזם הוא פער שבסופו של יום עושה נזק. הוא עושה נזק למי? למחנה הימין. למה? כי אני אמרתי אמירה פרועה נניח, שדיברה לבייס, שעזרה לי להיבחר בפריימריז יותר גבוה. בסדר, חשוב. אבל את מי הפסדתי? הפסדתי 60% מהציבור שלא נמצא בתוך הוויכוח הזה. שהרי יש 20% נגיד משמאל ו20% מימין שכל היום מתווכחים ביניהם, אני חושב אפילו 10% בעיניי. אבל הרוב הגדול, ה-60 או ה-80% של הציבור שלא מתעניין בפוליטיקה היומיומית הזו, אותו אתה יכול להבריח, ואם הברחת אותו, מה עשית? החזרת את עצמך לאופוזיציה. שהרי בסוף, מה לעשות? אתה צריך 61 חברים
כדי לנצח בחירות. עכשיו, איך ניצחנו עם 64 מנדטים בפעם האחרונה? איך עשינו את זה? איך הליכוד הגיע ל-32 מנדטים? זה קרה בגלל שישבנו באופוזיציה במשך שנתיים, והציבור הישראלי ראה כמה זה מסוכן וכמה זה רע שהימין יושב באופוזיציה ושהשמאל יושב בהנהגת המדינה, ואנחנו דיברנו לציבור הזה שעכשיו תיארתי, לציבור היותר רחב, הפחות מעורב פוליטית, והוא בא בהמוניו להצביע באחוזי הצבעה חסרי תקדים בימין, וזה מה שהוביל אותנו להנהגת המדינה. כן, אתה נוגע באמת נראה לי בבעיה העיקרית של השמאל כרגע, לפחות, שהוא באמת לא מדבר לציבור הזה, והוא קצת אבוד אל מול ההצלחה. אין לו ציבור. צריך להגיד את האמת, לשמאל כמעט ואין ציבור. לדעות של לפני השביל העשירי נראה לי. הציבור מאוד מועט, נותרו ממנו באמת כמה רבבות אנשים בישראל, שעדיין חושבים את עמדות שמאל מרץ, נקרא לזה, כן, של טוב, פעם. זה כבר ממש... תראה מה שיש נגיד לדמוקרטים, כן. זה 10 מנדטים שמאל שנשארו אולי, עם אולי פחות. לכן אני אומר, זה מה שנותר מהשמאל. היום רוב הציבור הישראלי הוא... אני אישית, אני בכנות אגיד, מהמחנה השמאלני של המפה. אני עובר טלטלה מאוד מאוד גדולה בהקשר הזה מאז השביעי לעשירי בעיקר, אבל עוד מלפני, כל מה שהלך פה סביב הרפורמה וההפיכה, המהפכה ואיך שתרצה לקרוא לזה. אז שוב, אני רוצה רק להתעכב על העניין הפופוליסטי הזה של הח"כים, כי זה מאוד מאוד לדעתי חשוב, כי אני חושב שעוד משהו שבעצם הביא אתכם לשלטון, זה בין היתר שיש גם עניין שח"כים פופוליסטים מקבלים תשומת לב, ואז הם גם נכנסים לעמדות כוח בפועל, ומתאים את המפה לכיוונים פשוט צעקניים, וזה מה שאנחנו רואים בחדשות. אני אקח פשוט לדוגמה, כי זו דוגמה קלה, אבל בן גביר וסמוטריץ' זה שמות שבתקשורת הבינלאומית מוזכרים המון. אני אישית צורך חדשות בעיקר בינלאומיות. כמות הפעמים שבשנה וחצי האחרונה שמעתי אנשים מנסים לנסח את השמות האלה, בן גביר וכל מיני כאלה. זה לא סתם, זה כי הם ממש... מפעילים. טוב, זה התקשורת הישראלית עושה קודם כל. התקשורת הישראלית עוסקת כל היום בבן גביר, זה אנחנו יודעים, ומן הסתם זה גם הולך לתקשורת הבינלאומית. עכשיו, בן גביר יש לו קו, יש לו שיטה, אנחנו מכירים אותה, זו זכותו, אני לא עכשיו בא להתחיל לחלק לו ציונים, אבל אני חושב שזו לא השיטה שאנחנו צריכים לנקוט בה. אנחנו הליכוד, כן. אנחנו מפלגה שצריכה לדבר אל רוב העם. עובדתית, גם יש לנו הרבה מנדטים. אנחנו 32 מנדטים, זה מספר ענק של אנשים, של מיליון איש שאמורים להצביע לנו. אנחנו לא יכולים להרחיק אותם. אנחנו צריכים לדבר אליהם. ומי שחושב שבתוך 32 המנדטים של הליכוד יש רק מי שרוצה לשמוע את מה שבן גביר אומר, טועה. לבן גביר יש את הציבור שלו. אני לא אומר שלו, וזה לגיטימי. אבל אתם הולכים איתו כדי להרכיב בעצם ממשלה בסוף. הוא חבר קואליציה, כי הוא משתייך למחנה הימין, והוא רוצה להרכיב איתנו קואליציה. כן. אנחנו רוצים בסופו של דבר להישאר בהנהגת המדינה בראשות נתניהו, ואנחנו צריכים 61 אצבעות בשביל זה. אז אני אומר כך, יש דברים שאני מסכים עם בן גביר, ויש דברים שלא. בוא נגיד שאידיאולוגית אני והוא חולקים הרבה מאוד דעות משותפות. הדרך שאנחנו נוקטים, או הפעולות שלנו, הן שונות. כן. אני לא מחפש... התנהלות היא שונה, אני לא מחפש ציונים לבן גביר בכלל. ברור. אני מחפש רק לתת אותו כדוגמה, בדיוק לעניין הזה של ההבדל בשיטה, שח"כים אתה יודע, היה בזמנו גם את אורן חזן, שזה ח"כים שבעצם משתמשים ברעש תקשורתי בשביל להגיע בפועל לעמדות כוח. הם מתוגמלים על זה. אז תראה, אני חושב שלא כולם מתוגמלים על זה. אורן חזן, כפי שהבאת אותו כדוגמה, לא תוגמל על זה. הוא נפלח מהכנסת, כן. ואני לא יודע להגיד לך מה יהיה עם אחרים שגם פועלים בשיטות הפופוליסטיות. אבל אני חושב שלטווח ארוך, לאורך זמן, הפופוליזם הוא לא משתלם. זאת אומרת שיש ציבור ישראלי מאוד חכם, שיודע להבחין בין בוא נגיד טוב לרע, בין פופוליזם לבין דברי אמת ויושרה, ובאמת פעולות שנעשות לאורך זמן. אני לפחות משתדל לנקוט בגישה שהיא ריצה למרחקים ארוכים. ולא משהו רגעי איך להשיג את הכותרת עכשיו, ומשם לנסות לקפוץ קדימה. היו לי תקופות כאלו, אני לא בורח מהן, של ח"כ צעיר בן 35, שרוצה להתבלט, ובאמת אומר לפעמים גם דברים קשים, אבל באיזשהו שלב התבגרתי.
והגעתי לאיזושהי החלטה עם עצמי, שזו לא הדרך שאני רוצה לנקוט בה, שאני לא חושב שזה יביא אותי לאיפה שאני רוצה להגיע. אני רוצה לשרת את עם ישראל בתפקידים הכי משמעותיים. אם אני אהיה קרויוז, או איזה פופוליסט, זה לא מה שהציבור הישראלי ירצה. ואני מסתכל על הציבור הישראלי בכללותו. צריך להבין, בסוף קודם כל יש את הבייס שלי, 120,000 מתפקדים, שהם מסתכלים גם על ההתנהלות שלי, איך אני מייצג את המפלגה שלי, בכבוד, לא בכבוד, אומר את הדברים נכון, דובר נכון בשביל הממשלה. זה מה שאני משתדל לעשות, ואני מקווה שגם המתפקדים יראו את זה בעין טובה בהמשך. לגמרי, אז לפני שנגיע לבאמת יותר דיבורים על הליכוד ועל השלטון עצמו ומה שקורה בפנים, וגם על כל מה שקורה במלחמה בכל הגזרות, כולל הפנימיות שלנו בתוך ישראל כרגע. אני רוצה, בהקשר ישיר למה שאתה אמרת על היותך ח"כ צעיר, אולי זו אמירה לא כזאת פרובוקטיבית, אבל שכן תפסה כותרות, שאני אשמח לחלוק איתך ציטוט של עצמך. אדם חכם לימד אותי שיש את 3 הכ"פים. כן. כוח, כבוד וכסף. בדרך כלל אדם לא יצליח להשיג את כל 3. לכן אני, מבין 3 הכ"פים, בעיקר עובד על הכף של הכוח, ומקווה מאוד שבסוף היא גם תקנה לי את הכף של הכבוד. קודם כל אני מודה לך. אתה יודע למה? כי סוף סוף פעם ראשונה מצטטים באופן מדויק את מה שאמרתי. זה ציטוט יפה, הוא נלקח לכיוונים... ברור, לקחו את הציטוט הזה והפכו אותו לזה שאני רודף אחרי כסף, כוח וכבוד. אתה עכשיו ציטטת בדיוק ההפך ממה שמצטטים נגדי. לקחו את זה השמאל, שמתנגדי הממשלה, ואמרתי את האמירה הזאת, ואני עומד מאחוריה, כן? אני תכף אסביר גם למה אני עומד מאחוריה, והפכו אותה למשהו אחר לגמרי, שאני דוגל ב3 הכ"פים, בכסף, כוח, בכבוד. טוב, שקר מופרך, שעכשיו בדיוק הפרחת אותו בציטוט המדויק שלי. עכשיו, מה הסיפור? הסיפור הוא באמת שיש כסף, כוח וכבוד בעולם. אלו 3 דברים שמניעים את העולם. זו האמת, צריך להגיד אותה. מי שחושב שזה הכל ערכיות וממלכתיות, הוא רוצה כנראה לשקר על עצמו. כן. בטח במזרח התיכון. בכל העולם, אגב, לא משנה איפה. גם בנורווגיה. העניין הוא אחר, שבעצם, תחשוב על זה רגע, שבאמת קשה להשיג את 3, את 3 הכ"פים הללו. זאת אומרת, אתה רוצה להשיג כסף, אז אתה תאבד את הכבוד שלך. מי שרודף אחרי כסף, יש לו פחות כבוד, נכון? אתה רוצה להשיג כוח, זה יעלה לך. אז אתה תאבד את הכסף שלך כנראה כדי לרדוף אחרי הכוח. לפעמים גם את הכבוד שלך. אם אתה רוצה להשיג כבוד, לא יהיה לך גם כוח וגם כסף, כי מי שיש לו כסף כנראה שגם יהיה לו כל כך כבוד, נכון? זה הסיפור, ש3 אתה לא יכול להשיג. אז אני אמרתי, ויתרתי על הכף של הכסף. לא עושה יותר ביזנס, הייתי איש עסקים לפני כן, התעסקתי בעסקים, הרווחתי טוב. ויתרתי על הכסף. מה אני אעשה? אני אלך לפוליטיקה. ייצר לעצמי עמדות כוח, כי כשאתה נמצא בפוליטיקה, אתה מייצר לעצמך עמדות כוח. אולי בגין הכוח הזה, מה אני אקבל מהציבור? כבוד. כל הכבוד, על העשייה למען הציבור וכו'. זה מה שאמרתי. את זה הוציאו מהקשרו, והפכו את זה לאמירה אחרת. אבל תחשוב רגע על האמירה הזו. הרבה אנשים יודעים שהיא נכונה. בוודאי אבל מציגים את זה באופן כאילו לא ערכי. כן. אז זה אני אפילו... חלק מהעניין. כן, לדעתי באמת מה שהתקשורת עשתה מזה פשוט לא שייך אפילו לציטוט, זה ממש הוצאה מהקשר. אני רוצה לשאול באופן יותר ישיר על באמת מה שאתה אומר פה, שזה באמת... אני אישית מרגיש, עד שיאיר לפיד היה פה ושכנע אותי אחרת, שהכוח האמיתי, הוא אמר לי שהראש הממשלה בישראל הוא אדם בעל הכי הרבה כוח במזרח התיכון, לדעתו. אוקיי. ניסוח מעניין. כן, אני לאו דווקא משתכנע, אבל אני כן קיבלתי את העובדה, זה למה הוא בעצם רוצה את העמדה הזאת, זה למה אנשים רוצים להגיע כמה שיותר גבוה בישראל, כדי להשיג כמה שיותר כוח. ראש הממשלה רואה את זה בפרספקטיבה אחרת, נתניהו. כן, אני מכיר אותו פשוט מספיק טוב כדי לדעת שהוא רואה את זה בראייה היסטורית. הוא בן של היסטוריון. אביו היה היסטוריון דגול, והראייה שלו ראייה 50 שנה קדימה. מה יגידו עוד 50 שנה? לא מה אומרים עכשיו. מה עוד 50 שנה יגידו עליי? מה עשיתי? אז יגידו, נתניהו ראש ממשלה הכי הרבה שנים של ישראל, עשה הישגים ביטחוניים אדירים, אולי באמת שינה את המזרח התיכון למצב שבו ישראל היא הכוח הכי צבאי גדול ומשמעותי ומשפיע, הביא את ישראל לסגסוג ולפריחה כלכלית חסרת תקדים, עם הסכמי שלום ענקים. כך הוא רואה את הדברים, הוא לא רואה אותם כרגע. מה אני עכשיו עושה? מה הכוח שלי הרגע? זה לא מעניין אותו. אבל כמה כוח... הגישה היא, גישה אמרתי לך, הגישה של היסטוריון. זו הגישה שאנשים אולי לא מבינים את זה, אבל ככה הוא רואה ותופס את הדברים. אני לגמרי מבין, אני גם אכנס אליו יותר לעומק
תכף, אבל בהקשר של כוח והרצון שלך להשיג אותו, כמה כוח לדעתך הוא מרכיב חשוב בניהול המדינה, ובאיזה אופנים? לא, מה זה כוח? כוח זה השפעה. זאת אומרת, זה לא שזה נותן לי כוח בשרירים של הגוף, כן? זה נותן לך יכולת השפעה. ברגע שאתה נמצא בעמדות מפתח, אתה יכול להשפיע. אתה יכול להשפיע על ההחלטות, על המדיניות, על הקו שהמדינה נוקטת בו, על המסלול שהמדינה צועדת בו. זה המשמעות. עכשיו, כשיש לך השפעה, כוח, לא משנה איך תקרא לזה, אז אתה גם יכול להשאיר את החותם, לעשות את הדברים שבסופו של דבר בגינם תוכל לומר, עשיתי טוב למדינה שלי, עשיתי טוב לאזרחי ישראל, עשיתי טוב לעם שלי. זה הסיפור פה. כשאתה הולך לפוליטיקה, ואתה רוצה להיכנס לעמדות השפעה, למודי השפעה, כדי לקבל כוח פוליטי, נקרא לזה, שבאמצעותו אתה יכול לממש מדיניות, אז אתה מבין שזה תהליך שהוא תהליך, דרך אגב מאוד סזיפי, מאוד מורכב, אבל אתה עושה אותו כי אתה רוצה להגיע לנקודות ההשפעה האלו, אתה רוצה להגיע לעמדות ההשפעה האלו. לכן אני אומר, זה מה שאני בחרתי לעשות בחיים, החלטתי לעזוב את הביזנס, את המרדף אחרי הכסף, ולבוא להשפיע למען אזרחי ישראל, לקבל מהם את האמון, להיות בעמדות מפתח, ולשנות למענם. ואתה מרגיש שאתה מקבל את הכף של הכבוד בתמורה? האמת שבהרבה מאוד מקרים כן, אבל אני זוכר לפעמים להרבה הערכה שמחממת, זה הכוח שלי, בוא נגיד, זה הדרייב שלי, זה הלחם והחמאה שלי, הערכה מהציבור. והרבה מאוד מקרים אנחנו מקבלים הערכה מהציבור, ויש גם פעמים שלא, שזה אולי מצד מתנגדי הממשלה, אבל אני יודע להבדיל בין אמירות אובייקטיביות לבין אמירות לא אובייקטיביות. כשיש אמירות לא אובייקטיביות זה די עובר לידך. וכשזו אמירה אובייקטיבית, גם אפילו אם זה מישהו שהוא לא חושב כמוך, אז אתה לוקח את זה ברצינות, ואתה מנסה לתקן להמשך. כן, טוב, אני מבין לגמרי, ואני רוצה להיכנס באמת לעניין של מתנגדי הממשלה, קצת להיכנס לכובעם, לנעליהם, והאמירה הכי ששומעים הרבה בימים אלו, זה בביקורת כלפי ראש הממשלה והממשלה תחתיו, שנאחזים בכיסא. זאת אומרת שלא מחזירים את החטופים, לא מסיימים את המלחמה, לא יוצאים לבחירות, כל מיני דברים, כי הכיסא הוא קדוש. מה דעתך על האמירות מן הסוג? תשמע, קודם כל הן אמירות לא אובייקטיביות בעליל. התקשורת מלאה בה. מלבד שהן גם לא נכונות. קודם כל, אני רוצה להזכיר, 196 חטופים חזרו, וזה הממשלה החזירה. נשארו עוד 59, לא ויתרנו חלילה על אף אחד, אנחנו נעשה הכל כדי להשיב אותם. אבל את ה-196 שהחזרנו, אף אחד לא האמין אפילו שנחזיר. אני זוכר שבתחילת המלחמה אמרו, אם לא תעצרו את המלחמה מיד, לא יחזור אף חטוף. הדבר התברר כשקר, והצלחנו להחזיר 196 חטופים, אנחנו נחזיר גם את ה-59, בעזרת השם. עניין קיום בחירות. מישהו יכול לעלות על דעתו לקיים בחירות בזמן מלחמה? מה המסר לאויבים? מה המסר לעם? מה המהות של לקיים בחירות בזמן שאנחנו צריכים לשלוח את חיילינו להילחם, והם יריבו בנגמש במי בוחרים, בביבי או ביאיר לפיד? ברור שבחירות בזמן מלחמה זה לא דבר נכון. יאיר לפיד אגב לא באמת בסקרים. לא משנה, אני אומר כדוגמה. בנט. מעבר לכל זה, שאומרים שאנחנו צריכים לקחת אחריות, אז אני מסכים. האחריות היא כוללת על חברי הממשלה, בטח על הדרג הצבאי, שאמר לממשלה שהכל בסדר ואין מה לדאוג, ושחמאס לא מתכוון לעשות שום דבר, כי הרי הדרג הצבאי הוא זה שמביא את האינפורמציה בפני הממשלה, כן? האחריות גם על חברי אופוזיציה. יאיר לפיד היה ראש ממשלה, בנט היה ראש ממשלה, גנץ היה שר ביטחון הרבה מאוד שנים. אפילו ליברמן היה שר ביטחון הרבה שנים. האחריות לא מוטלת גם עליהם? מה, נפטר את כל 120 חברי הכנסת ונגיד להם, אוקיי, בוא נביא חדשים? יש אמירות כאלה. יש אמירות, אין בעיה, מוזמנים אחרים לבוא ולהציע את מרכולתם ולהיבחר, זו דמוקרטיה, ולכן אמרנו, ההליך שקשור לדרג המדיני הוא הליך דמוקרטי. יגיעו בחירות, הציבור יתכנס ויכריע את מי הוא רוצה. ככה עובדת דמוקרטיה. אנחנו עשינו הרבה מאוד מהלכים ביטחוניים מאז השביעי באוקטובר. נסראללה איננו, כל הנהגת חיזבאללה איננה, היא בהתפוררות ההנהגה הזאת. לא ההנהגה, הארגון הזה בהתפוררות. חמאס גם בהתפוררות. זה לא חמאס שהיה לפני.
זה לא חמאס שיורה טילים מתי שהוא רוצה, זה חמאס שיורה אחוז ממה שהוא ירה פעם. ועוד נסיים גם את הסיפור עם חמאס, גם הוא לא יישאר. איראן מורתעת. החות'ים חוטפים כמו שהם לא חטפו אף פעם. הצבא הסורי איננו, הוא לא קיים יותר. כל השינויים האלה שהצלחנו לעשות, הציבור ישפוט גם על זה. אכן אני בא ואומר, אני מקווה לטובה כמובן, אכן אני בא ואומר, שיש פער בין דרג צבאי לדרג מדיני. דרג צבאי, כפי שעשה הרצי הלוי, מגיש תחקירים ומסיים את תפקידו. מבחינתו בשלהי המלחמה, כך הרגיש הרצי הלוי. אותו דבר היה צריך לעשות גם ראש השב"כ, רונן בר. במקרה הזה של הדרג המדיני, הציבור מכריע. יש בחירות, הן מתקיימות במועדן, כל 4 שנים והן מתקיימו במועדן, ואנחנו נלך אל העם ונבקש את אמונו מחדש. ואם נקבל אותו, מה טוב, ואם לא חלילה. כן, אז לא. נגעת בשני העניינים באמת בצורה יפה, פשוט בשניהם יש לי מה להגיד. אז דבר ראשון, העניין של החטופים, זה באמת משהו שהקריאה הזאת שלא ישתמע שאני חולק אותה, כי זה באמת קריאה לדעתי מאוד קשה, להגיד שראש הממשלה והממשלה לא רוצים להחזיר את כל החטופים, דברים כאלה, זה נראה לי קשה מאוד, אבל... לא, גם לא נכון. ברור שגם לא נכון, למרות שרוב הקריאות האלה מגיעות ממשפחות עצמן ודברים כאלה, וכן היה יכול להיות יותר טוב אם היו יודעים את זה. אבל אתה בעצם אומר על ההבדל בין כוח בעצם ועוצמה צבאית יחזירו את החטופים, לבין ויתור או נסיגה או דברים מהסוג הזה. אני אגיד לך מה יקרה. נניח שמחר נענה לדרישת חמאס, נגיד המלחמה מסתיימת, חמאס נשאר ברצועת עזה, מנהל אותה, ממשיך להתחמש, ממשיך להתעצם, והמלחמה הסתיימה. מה ימנע מחיזבאללה? לחטוף 1,000 אזרחים, שאגב יש לו את היכולת לעשות את זה די בקלות, צריך לומר, ולדעת שברגע שהוא ישלים את המשימה הזאת, הוא ניצח במלחמה. נכנענו מול חמאס, נכנע גם מול חיזבאללה. מה ימנע מאיראן? לחטוף 1,000 אזרחים ישראלים בחול, ולגרום לנו לרדת על הברכיים. צריך להבין, הכניעה לחמאס היא לא דבר שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. איך נראה רק כניעה לחמאס? שהם נשארים ברצועת עזה, מנהלים אותה וממשיכים להפנות נשק כנגד ישראל, זו כניעה לחמאס. זה דבר שאנחנו לא יכולים להסכים לו. עכשיו אני בא ואומר, חמאס יכול מחר בבוקר להניח את נשקו. אנחנו רואים שעכשיו בעזה מתחוללות כל מיני מהפכות ומתחילות הפגנות, וגם הציבור העזתי מתחיל להבין שזה לא קל, כי אין סיוע הומניטרי, אין הכנסת דלקים, המשוואה משתנה לרעתם. אז חמאס מתחיל להיות בלחץ. יכול להיות שהוא יגיד, אוקיי, אני מניח את הנשק. ואני לא מנהל את רצועת עזה יותר, וקחו את החטופים. זה גם דבר שיכול לקרות. אמנם הסיכויים לא גבוהים, אני לא בא ואומר שזה מחר קורה, ויש לנו את זה ביד, לא, ממש לא. זה עוד תהליך שיכול לקחת לצערי לא מעט זמן, ואני גם אומר באותה נשימה, זה זמן שהוא לא לטובת החטופים. אני לא בא ומייפה את הדברים. להגיד לך שהזמן הוא לטובת החטופים, לא. הזמן הוא לרעת החטופים. דבר נוסף רק זה שאולי באמת אין מידע בקרב החמאס בנוגע לכל החטופים. קודם כל ברור שלא כולם יחזרו, וברור שחלק לא יודעים היכן הם. לחמאס אין את כל המידע, ולצערי יהיו גם חללים שמקומי מצם לא נודע. אני מניח שגם זה לצערי הרב יקרה. אני מאוד מקווה שהם יודעים על כולם, אבל אני בספק, כי יש חלק שאולי לא יודעים. אני הלוואי מקווה שכולם יימצאו. אבל אני רוצה להגיד דבר אחד, שבסוף אנחנו נחושים להשיב את כל החטופים, כמו שהשבנו 196. אבל באותה נשימה אנחנו אמונים על ביטחון המדינה, ואם חמאס נשאר ברצועת עזה, איך אני מחזיר את תושבי העוטף הביתה? איך אני אומר להם, תחזרו הביתה לבארי, תחזרו הביתה לכפר עזה. איך אני מסביר להם שהם יכולים לחיות מול גדר של חמאס שממש לפני 1.5 שנה לערך עשה את הפיגוע ואת הטבח הגדול ביותר שחווינו מאז השואה. אני לא יכול להגיד להם את זה. ולכן אני אומר, צריך להמשיך להיאבק על כל מטרות המלחמה. החזרת חטופים, מיטוט שלטון חמאס והפסקת יכולותיו הצבאיות של חמאס. אלו המשימות שאנחנו צריכים להמשיך להתמקד בהן ולא לוותר לרגע. אז אני אישית סקפטי בנוגע לאפשרות בפועל להעמיד לחלוטין את שלטון חמאס, למוטט. אתה אולי לא, ואני מקבל את זה. מיטוט שלטון חמאס בעיניי זה לא שהרעיון יימחק, הרעיון יישאר כנראה, כן? אבל לא אותם יכולות של ניהול של רצועה, של משטרה, שחמאס מנהל אותה, של גופים מדיניים, ביטחוניים,
שמנהלים את הרצועה, לא... זה אני מבין, אבל נתת דוגמה את זה שאתה לא היית יכול להרגיש בנוח להגיד לתושבי בארי לחזור, נכון. עד שאתה לא רואה משהו שאני לא ברור רואה אישות אחרת שמנהלת את הרצועה. אבל אני אישית לא מרגיש בנוח לשים אנשים כרגע גם ביישובים בשרון, שהם חופפים בגבול דק עם אנשים מאותו הסוג אולי. תראה, קודם כל, מה שקורה ביהודה ושומרון, אין ספק שהוא לא פשוט, אבל אנחנו זה כדוגמה, גם לבנון. כן, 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 אנחנו רואים שינוי ביהודה ושומרון, אנחנו רואים הרבה פעולות טובות שעשתה המדינה, הצבא, שכן משנה את המשוואה ביהודה ושומרון. תראה את כמות הפיגועים, למשל, בתקופת הרמדאן, שפחתה ב-80%. זה לא סתם. באמת, נעשתה עבודה טובה של הצבא, של השב"כ, שעשינו חריש עמוק, אבל זה עוד לא הסתיים. יש עוד עבודה שצריך לעשות ביהודה ושומרון, אנחנו נעשה אותה. אני חושב שהיום בכלל הגישה משתנה מול האויבים, כן? כבר פחות סבלנות. קיר ברזל, כמו שאמר ז'בוטינסקי, עומדים איתן ומכים בעוצמה מול כל מי שמנסה להרים ראש נגד מדינת ישראל. וזה דבר שהוא קריטי, ככה מייצרים הרתעה. אגב, האויב, במיוחד האויב הערבי המוסלמי הקיצוני, לא מבין דרך אחרת, מלבד כוח, עוצמה צבאית. וזו הדרך שאנחנו צריכים להמשיך לנקוט בה, היא תביא לנו גם את השקט. עוד דבר שהוא מדבר בשפתו זה קרקע. אתה חושב בעצם על משהו כזה שצריך לעשות גם? אני חושב שכן. אני חושב שקודם כל טוב שהממשלה הצירה שכל חטוף שחייו ייפגעו, יהיה מחיר של קרקע. הממשלה אמרה את זה בצורה ברורה, ואנחנו גם ניישם את זה. באיזה אופן? אנחנו פשוט ניקח קרקע. נחטוף קרקע. מאיפה שצריך. בטח מתוך רצועת עזה. והדברים האלו מבחינתנו הם אמירות שהן גם חשובות גם כלפי האויבים שלנו, כי הם מבינים גם באמת פגיעה באדמה. זה חלק מהדברים שהם חונכו על פיהם. מלבד רצח יהודים, הם גם חונכו על קדושת האדמה. כן. והדברים האלו מבחינתנו הם גם כלים להתמודד מול הטרור הזה. ואתה רואה באמת חזרה של יישובים יהודיים לעזה? למה לא? אני תמיד בעד התיישבות בכל חלקי ארץ ישראל, גם ברצועת עזה. השאלה אם זה ישים עכשיו, זו שאלה גדולה. אני לא יודע אם עכשיו זה ישים, אבל אם זה יכול להתממש, בטח צריך לתמוך בזה. נגעת בעוד דבר מקודם, שזה בעצם העניין של בחירות, כן, לא בזמן מלחמה, מה זה אומר, איך זה משדר, והאחריות. אז אני רוצה טיפה להתעכב על עניין האחריות, כי הממשלה מאוד נוקבת באמירות כלפי הדרג הצבאי, השב"כ והצבא עצמו. שם באמת רונן בר זה נראה שהימים ספורים, והרצי הלוי זה באמת התפטר, ובממשלה לא נראה שיש בכלל דיבור על התפטרות או משהו בסגנון. למה לדעתך יש... אמרתי את זה, אז אמרתי לך את זה קודם. כי העם בחר. מי שבוחר זה העם. העם מפטר והעם ממנה נבחרי ציבור. זה הדבר הדמוקרטי ביותר, וכך צריך לפעול. הגיעו בחירות, העם יחליט מי הוא רוצה. זה בעיניי עיקרון בסיסי. אבל בנוגע זה מאוד ברור מבחינתי. בנוגע לאחריות, אמרתי מפורש, האחריות חלה גם עלינו. ואמרתי, היא חלה עלינו, והיא חלה על הדרג הצבאי, כמובן, בראש ובראשונה ככל הנראה, והיא חלה גם על חברי אופוזיציה מכהנים היום, שהם היו בתפקידים, שר הביטחון לשעבר גנץ, ושר הביטחון לשעבר ליברמן, וראש הממשלה לשעבר בנט, וראש הממשלה לשעבר לפיד, הם ישבו בתפקידים, והם קיבלו החלטות, הם ישבו בקבינטים, וההחלטות שלהם כנראה גם לא היו כאלו נכונות, הן מדויקות. תראה, צריך להגיד את האמת. אנחנו כמדינה, לפני השביעי באוקטובר, היינו מדינה שמאוד מאוד משגשגת מבחינה כלכלית. הייתה פה עדנה כלכלית בלתי רגילה, וגם יחסים בינלאומיים מאוד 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 טובים. ממשל אמריקאי של ביידן, שלא חיפש עכשיו לחרחר מלחמות ולייצר עוד מאבקים בתוך המזרח התיכון. אם היו מביאים לי אדם שהיה אומר, חוץ ממני, כי אני אמרתי את זה, שצריך לעצור הכל, לכבוש את הרצועה ולפרז אותה, אז הייתי אומר לך, וואלה, שפו. ואני אמרתי את זה באולפנים דרך אגב. אחרי כל סבב הייתי אומר, חבר'ה בואו נכבוש את הרצועה ונפרז אותה, והיו צוחקים עליי. ואמרו לי, תגיד לי, אתה רציני? אתה רוצה להקריב מאות חיילים, אגב, שבאמת שילמנו. מאות חיילינו, מיטב בנינו, הפרחים שלנו נפלו במלחמה הזו. אתה רוצה להקריב אותם?
ולעצור את מדינת ישראל, ולעצור את הסגסוג, ובמקביל הדרג הצבאי מגיע לדיונים ביטחוניים ואומר לראש הממשלה, תשמע, חמאס לא מתכוון לעשות כלום, אין לו שום עניין. מה היית עושה? היית עוצר הכל ויאללה, קדימה למלחמה? זה לא דבר פשוט. זה לא דבר שקל להכריע לגביו. ולכן אירועי 7 באוקטובר הביאו אותנו, גררו אותנו לתוך האירוע, והקנו בעוצמה. הקנו באמת בעוצמה. תראה את עזה. כן. עזה היא איננה. וזה בגלל שלא הייתה ברירה. היינו צריכים להכות בעוצמה את אויבינו, שעשו את מה שעשו ב7 באוקטובר. גם חיזבאללה וגם איראן וגם חות'ים וגם סוריה וכו'. לכן אני בא ואומר, אחריות היא אחריות קולקטיבית של כולנו. מי אשם? הדברים ייבדקו. תהיה ועדת חקירה, הדברים ייבדקו, הדברים יובהרו. ומי יכריע? הציבור. ככה עובדת דמוקרטיה. כן, זה אני לגמרי מסכים. כמה לדעתך יש אחריות גם לתקשורת? וכמה לדעתך יש אחריות לרחוב במה שקרה לנו אז, מה שקורה לנו היום, והאם אפשר לתקן את זה, לטפל בזה? אני חושב שה7 באוקטובר הגיע רק בגלל הפילוג בעם ישראל. רק בגלל הפילוג. ככה אני מרגיש. בפנימיות שלי, כן? אני חושב שהעם הזה כשהוא מפולג, הוא משלם את המחירים הכי גבוהים. לא סתם החריבו בתי מקדש פה בגלל השנאת חינם ושנאת אחים. אני כל הזמן פועל לאחד את השורות, ומדבר על אחדות בעם ישראל, ומדבר על כך שאנחנו צריכים גם לפעמים לדעת לשים את המחלוקות בצד, ולהבין שאנחנו אחים. כן? זה דבר בסיסי שאני כל הזמן מדבר עליו, וזה לא גורם לי לשנות עמדות. זאת אומרת, יש לי עמדות ברורות, אידיאולוגיה ברורה, רק הדרך שאני מציג אותה היא שונה. דרך שבה אפשר לייצר ויכוח, הוגן, הגיוני, דמוקרטי, ראוי, ולא ויכוח אישי וסתמי, שרק מטריס את הצד השני, או לתקוע לו אצבע בעין. זה לא הדבר שיעזור לנו פה במדינה. אם לא נדע להישאר מאוחדים בתוכנו, אין לי ספק שהמחירים יהיו מאוד מאוד יקרים, כי בסוף האויב שלנו קם עלינו רק כשהוא רואה אותנו חלשים. שחמאס ראה את הפילוג, ואמר, זה העת, להכות. ואני אומר, זה דבר שכל הזמן הולך איתי, לכן אני כל הזמן פועל לאחדות השורות. בעניין הרפורמה המשפטית, גם אמרתי בזמן אמת, עשינו אותה פחות נכון. היינו צריכים לעשות אותה בדרך יותר נכונה, יותר יצירתית. ואז כך אולי היינו גם באמת מביאים אל הפועל את הרפורמה, ומביאים תוצאות יותר טובות, אבל באותה נשימה גם היינו נמנעים מכל מה שקרה פה, כי לתקשורת אין ספק, יש חלק מאוד משמעותי, מאוד מרכזי בפילוג, כי היא מהדהדת מסרים מאוד מאוד קיצוניים בדרך כלל. היא לא תעדד מסר של פיוס, היא תעדד מסר של פילוג בדרך כלל, כי זה מה שיעשה את הכותרות, זה מה שיעשה את הצהוב, זה מביא את העניין. ולכן לצערי הרב, במכלול הדברים הגענו לנקודה לא טובה, נקודה לא נעימה. אז זה היה בהקשר של מה שהוביל אותנו, הפילוג אמרת הוא הסיבה העיקרית למה שקרה בשביל הזה. בעיניי, כן. אני חושב שאתה יודע, גם הימצאותנו באזור הזה מחייב מלחמות מן הסוג, וזה עוד... כן, אבל המלחמות קורות כשרואים כשאתה חלש. אז בהמשך יש... כשאתה חמאס ואתה רואה שיש סרבנות, ויש אנשים שאולי לא התגייסו, ושיש פילוג, ושיש שנאה בתוך עם ישראל, אתה אומר, זו הזדמנות להכות. אני מסכים, אני חושב שאנחנו פשוט לא נמצאים כרגע בנקודה יותר טובה מלפני 7/10 בהקשר הזה. לצערי הרב אתה צודק. אז מה עושים עם זה? כי זה יכול לבוא כל רגע. אחרי 7 באוקטובר היו כמה חודשים של נחת, של אחדות, נחת לא מבחינת הסיטואציה, מבחינת העם. כן, התלכדות. התלכדות שעוררה בי תקוות עצומות נחת רוח גדולה, וזה הלך והתפוגג. זה הלך והתפוגג, וזה הולך ומחמיר, ואנחנו חוזרים לאותה כמעט סיטואציה שהיינו לפני 7 באוקטובר, וזה רע. זה רע. אני עושה הכל כדי שיהיה ההפך, ואני מדבר על זה המון, ואומר את זה בצער, ללא הצלחה. אני לא מרגיש שהצלחתי עדיין להותיר את החותם הזה בעניין הזה של אחדות הישראל. מה זה בפועל? איך אתה רוצה לראות... האם זה בכלל ישים? קודם כל אני חושב שזה ישים, זה תלוי בעיקר בנו נבחרי העם, אנחנו המראה של העם. ואם אנחנו נדע להתווכח בצורה מכובדת, ולכבד אחד את השנייה, ולא לרדת נמוך, אז המצב יהיה הרבה יותר טוב. באמת? וזה אני קורא לכל הצדדים במפה הפוליטית. אני לא יכול להגיד לך שיש צד אחד שהוא בסדר, וצד אחד שהוא לא בסדר.
כולם, לצערי הרב, נוקטים בעמדות קיצוניות לפעמים, ומפלגים, ומסיתים, ואם הם לא ישנו את הקו הזה, בסוף הם פוגעים במי? בעצמם. כי אנחנו חלק מהעם. ברור, ברור, העתיד של ילדינו לא מובטח פה, עד שלא נדע להתאחד בתוכנו. זה מפתיע אותי לשמוע, אך לחיוב, שמישהו מנבחרי הציבור... אני אומר את זה הרבה מאוד זמן, כמה שנים אני אומר את זה. אבל שבפועל זה בידיים שלכם עד עכשיו. רוב מי שדיברתי איתו על זה פה, שבא מתוך הממשלה, מאשים את העם. זה אך ורק בידיים של נבחרי העם. אנחנו המראה של העם. אם אנחנו נדע לדבר בצורה מכובדת, גם בעם ידברו בצורה מכובדת. כשמישהו רואה בטלוויזיה, חבר כנסת או שר שנבחר על ידי הציבור, אומר דברים קשים וקיצוניים, זה לא יהווה כלום חוץ מדוגמה לאותו אדם, לעשות את אותם דברים. כי הוא יגיד, הנה, אם שר אומר את זה, ואם חבר כנסת אומר את זה, למה שאני לא אגיד את זה? לכן אני אומר, זו אחריות קולקטיבית. גם של הנבחרים, גם של התקשורת, שמהדהדת את המסרים, ובסוף גם העם ילך בקו הזה, זה תלוי בנו, המנהיגים. אני ברשותך יותר סקפטי ממך, פחות אופטימי. אני אישית, יש לי פה פרק שעוד לא עלה, שהוא בהתאבות, שעוסק בהאם ישראל, האם המגמות שיש בישראל מצביעות על קו של מלחמת אזרחים, כפי שקרה במקומות אחרים בעולם. המסקנה שלי כרגע היא שדי. אני חושב שלא. אני חושב שאין שום סיכוי למלחמת אזרחים בישראל. אני אסביר גם למה. כי כמו שאמרתי לך, גם אתה זוכר בתחילת הרעיון, ש80% או 60% מהעם זה... מתון. אנשים מתונים. זה אנשים שאמרתי לך, הם לא מתעסקים בשכלי הפוליטי. הם לא שם. הם מתעניינים, אבל לא כמו שנגיד, אני ואתה מתעניינים, על בסיס יומיומי, וצורכים את זה, ושומעים את זה, וחיים את זה. ולכן, הם לא ייקחו חלק בשום דבר כזה שנקרא מלחמת אזרחים, זה לא יעניין אותם. מה שכן, התכנות לא בצורה של, אתה יודע, ממש מיליציות אחת נגד השנייה, צפון ודרום של ארצות הברית, אלא יותר הפגנה ומשתמשים פתאום בכוח צבאי. ואז יש איזה הרוג בהפגנה וכמה הרוגים בחזרה. קודם כל נקווה שלא נגיע לנקודה הזאת, שיהיו הפגנות כאלו אלימות, שיצטרכו להשתמש בכוח צבאי כדי לפזר אותן. אני מקווה שלא נגיע לנקודה הזאת, חס וחלילה. אבל אני כן חושב שהפגנות שאנחנו רואים הולכות ומסלימות. הגענו למצב שההפגנות באמת הגיעו לנקודה שבה בעצם מפירים סדר ועוצרים כבישים ולא נותנים לאנשים לנסוע בכביש, וכל מיני דברים קיצוניים כמו לעשות לפרוץ לבית ראש הממשלה, ודברים שהם באמת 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 קיצוניים. אבל אני חושב שבסוף המשטרה עושה מאמץ לא קטן כדי להימנע מחיכוך מוגזם. לפעמים זה כן מגיע לשם לצערי הרב, ויש חיכוך מוגזם, וחיכוכים שגם אפילו הם לא צריכים להתרחש, אבל זה חלק מהעניין. צריך להבין שכשיש אירוע, נקרא לו אלים, מישהו צריך לעצור את זה, ואם המפגינים לא עוצרים את זה, אז המשטרה תנסה לעצור את זה, ולפעמים הדרך שלה לעצור את זה היא לא בהכרח נוחה עם המפגינים. לכן אני אומר, המשימה של כולנו, במיוחד נבחרי העם, זה לראות הפגנות כאלה ולהגיד, חבר'ה, תרגיעו. תעשו הפגנה, תגידו את הדברים בצורה דמוקרטית, תמחו את המחאה שלכם כמו שאתם רוצים, וזה בסדר גמור וזה לגיטימי, אבל אל תחצו את הקו, אל תגיעו לנקודה בה, זו הופכת להיות אלימות. כן. זה דבר שצריך לשים עליו דגש. אז מה בנוגע לתוכן של ההפגנה עצמה? יש לנו עכשיו את מקרה רונן בר, שתופס גם כותרות וגם משלהב את ההמון. אני אישית מופתע מאוד לראות את המחנה השמאלני. תומך בו, כאילו הוא היה בסדר גמור. כן, כאילו הוא היה בסדר, אני לא מבין למה. זה מראה חוסר אובייקטיביות. זה מראה גם שיש צד שדוחף אותו כמגן הדמוקרטיה. יש תחושה בקרב השמאל שהמדינה, המוסדות שעליה המדינה הוקמה חומקות להם מבין הידיים. והוא בעצם משמש כאיזשהו... הארגון שב"כ הוא לא רק מונח על ראש השב"כ. יש עוד אנשים שם, אתם יודעים. עוד כמה אלפי עובדים. והם עושים את עבודתם באמת נאמנה. ראש השב"כ בחר צד פוליטי. זו האמת. צריך להגיד אותה. הוא בחר צד פוליטי כמו שגלי בהרב מיארה בחר צד פוליטי. וזה רע מאוד, וזה עצוב, וזה לא ממלכתי, וזה לא מועיל לביטחון ישראל. ואני מקווה שהוא יתעשת. מקווה שהוא יתעשת ויסיים את תפקידו כמה שיותר מהר.
פשוט נאמרו לי פה אמירות גם על הגופים שדוחפים אותו. זאת אומרת שיש איזושהי אג'נדה באמת להפיל את הממשלה באופן לא דמוקרטי, שזה מעניין שאתה... מה, נבצרות וכו'? כל מיני דברים בסגנון. לא יקרה. אתה חושב? לא יקרה. גם אם תבוא גלי ברב מיארה ותמליץ על נבצרות, ובית המשפט העליון יגיד כן, נבצרות, מה אנחנו נגיד אנחנו? אנחנו נציית לזה? לא. הוא יישאר ראש ממשלה נתניהו. מבחינתנו הוא יהיה ראש הממשלה עד אשר הציבור יחליט אחרת. כמה ראש הממשלה בנימין... בדרך אגב, אני אחד שאומר כל הזמן שצריך לציית לפסיקות בית המשפט העליון, וגם ראש הממשלה נתניהו תמיד אומר שצריך לציית לפסיקות בית המשפט העליון. אבל יש דבר שהוא יכול להיות חציית קו. זה בעצם לבוא ולהגיד, הציבור בחר, בית המשפט העליון חושב שלא. כן. זה לא יהיה הגיוני הדבר הזה, זה לא יהיה דמוקרטי ברמה קיצונית. כן. וזה דבר שלא נוכל להסכים לו, כדוגמה. אני אישית חושב שזה קורה המון. זאת אומרת, זה לא שזה משהו יש הרבה מקרים שהם לא דמוקרטיים בינינו, אבל אנחנו מקפידים, תקרא לזה לא לשפוך את התינוק עם המים, כי בסוף... יש פה מוסדות טובים. יש פה מדינה. אנחנו רוצים שתמשיך להתנהל בצורה שהיא מתנהלת, דמוקרטית. אז אנחנו לא רוצים להרוס פה, או להחריב פה את הכל, כמו שאולי מתנגדי הממשלה כל הזמן אומרים, אנחנו רוצים להחריב. אם אנחנו רוצים להחריב, אז יש דרך להחריב. זו לא הדרך שאנחנו נוקטים בה. הדרך שאנחנו נוקטים בה היא דרך אידיאולוגית, עם עמדות, עם קו שאנחנו מאמינים בו, עם ניסיון למשול, בהתאם למה שהציבור שלנו מצפה מאיתנו. אבל זה בטח לא החרבה כפי שמנסים. כן, אם מישהו מקשיב לנו מהמחנה השני, אז באמת העניין לדעתי הוא בבחירות. תביאו לי מישהו להצביע, ואני אישית אהיה נלהב להצביע או לא. אבל כמה לדעתך בנימין נתניהו טוב למדינת ישראל? תראה את ההישגים במלחמה. את המדיניות. גם הכלכלית אגב, שהיא מאוד מאוד ליברלית. הניסיון שיש לו, הדברים שהוא יודע, השכל החריף שלו. בעיניי הוא ראש ממשלה מצוין. עכשיו, יגידו שאני לא אובייקטיבי, כי אני חלק מהמפלגה וחלק מהמחנה, אבל אני תמיד עושה זום אאוט ומסתכל. המזרח התיכון השתנה? השתנה. הביטחון של ישראל היום בעשרות מונים יותר טוב ממה שהוא היה לפני השביעי באוקטובר. אפשר להתווכח על זה. אני חושב שכן. אני חושב שכן. ובפרט שנסיים את הדבר החשוב ביותר, שזה השמדת יכולות הגרעין של איראן. שזה כמובן משימה שבגינה נוכל באמת להגיד ששינינו את המשוואה הביטחונית במזרח התיכון. זה כמובן חלק קריטי. מסכים איתך בעניין הזה, שכשזה יקרה אולי אפשר נוכל באמת להגיד זה גם בידיים פשוט של טראמפ. שים את החותם. גם טראמפ. כן. בעיקר טראמפ, אבל גם ישראל. לגמרי. מבחינת איפה שישראל עומדת היום, כלכלית, בשיא כל הזמנים של הכנסות מדינה פורחת כלכלית. יש לנו את העבודה לא פשוטה שעדיין לא סיימנו בנושא יוקר המחיה, אבל זה קורה בכל העולם, זאת אומרת, זו בעיה עולמית, אבל אנחנו צריכים לפתור אותה בישראל חד משמעית. מבחינת עושר באלף אישי של אזרחי ישראל, אני חושב שהרבה מאוד מאזרחי ישראל הרבה יותר מאושרים, באופן כללי, השביעי באוקטובר מן הסתם טרף את הקלפים, אבל לאט לאט אנחנו כן משקמים גם את העושר באלף של האנשים. ואני חושב שכמכלול מדינת ישראל היא מדינה טובה, מדינה מצליחה, מדינה משגשגת. הדברים שקרו לנו בדרך, אם זה השביעי באוקטובר, גם לפני כן קורונה שעברנו, מן הסתם מאטים את ההתקדמות שלנו, אבל אני חושב שבסוף כמכלול מדינת ישראל היא כן במסלול הנכון. שזה תחת הנהגתו של בנימין נתניהו, זה בעצם מה שאתה אומר. זה מה שקורה בשנים האחרונות. נתניהו בהנהגת המדינה, הוא ראש הממשלה, ולצד הישגים רבים שהוא מביא, יש גם, לפעמים גם לא מעט אכזבות, לא תמיד הכל הולך להיות 100%, גם אם יהיה ראש ממשלה אחר, מישהו מבטיח שהכל ילך לו מושלם. יש גם דברים שהם פחות טובים שקורים, אבל בסוף כמכלול, כשאני מסתכל, זה מדינת ישראל בדרך הנכונה. א', האם יש מישהו שאתה חושב שיכול להמשיך את תפקידו מתוך הליכוד, וב', האם אתה רואה את עצמך הולך לשם? אוקיי. שזה בטח קצת רחוק. שאלות קשות. שאלה ראשונה, זה קודם כל, אני לא חושב שכדאי לדבר על יורשים, כי כשאתה מדבר על יורשים, אז אתה בעצם כאילו כבר אומר, הנה הוא כבר תכף מסיים. אני לא רואה את נתניהו מסיים בקרוב. וואלה.
כן. באופן דמוקרטי, אתה מתכוון. נתניהו הולך להיות ראש ממשלה לדעתי בשנים הבאות, או חלילה יו"ר האופוזיציה, אבל אני מקווה שהוא יהיה ראש ממשלה, אבל הוא לא הולך לעזוב את הפוליטיקה בזמן הקרוב. זו דעתי. לא בשש שנים הקרובות. אתה מתכוון פשוט בתור ליכוד, זאת אומרת, הליכוד ישים אותו בראשו. הוא עוד שנה וחצי ראש ממשלה לפי החוק, והוא ראש הליכוד לעוד 4 שנים אחר כך. זו דעתי. זאת אומרת, כשיהיו בחירות, בעוד שנה וחצי ראשות הליכוד, הוא יתמודד, והוא ינצח, והוא ייבחר, והוא יהיה עוד 4 שנים ראש הליכוד. ואני מקווה ראש ממשלה כמובן. כי בסוף יהיו בחירות, ואם הציבור ייתן לנו, אז אנחנו נשאר, אם לא, אז לצערי באופוזיציה. מקווה שלא. זה לגבי ראש הממשלה. לגבי, אני בן 45. מאוד צעיר. הניסיון שצברתי הוא עדיין לא מספיק כדי אפילו לשקול את העניין הזה, לדעתי. אחד מן הבעיות הכי קשות של פוליטיקאים זה חוסר מודעות עצמי. אנחנו לפעמים לוקים במחלה הזו. ומודעות עצמית היא מנת חלקי. אני כל הזמן מסתכל על עצמי במראה ואומר, איפה אתה עומד ומה אתה שווה. אני חושב שיש לי פוטנציאל להמשיך לתפקידים מאוד משמעותיים ומשפיעים במפלגה, וכמובן לעבור המדינה, ואני גם אמשיך להתמודד לתפקידים ולנסות להמשיך להשפיע על הציבור. ראשות ממשלה, לדבר על זה עכשיו, בעיניי לא עושה חסד. לא עושה שכל, וזה לא הזמן. אני ממשיך להתקדם, לעשות עבודה הכי טובה שאני רק יכול למען מדינת ישראל, ולמען התנועה שאני חלק ממנה, תנועת הליכוד. ואיך אומרים? נראה מה יהיה בעתיד. אוקיי, אז באמת מעריך את התשובה לגמרי, ודבר אולי האחרון שאני באמת רציתי לגעת בו, זה משהו שאותי נורא מעסיק בתקופה האחרונה. היה אצלי פה לפני כבר שנה, פחות או יותר, אולי קצת יותר. הנכד של הרב כהנא, מאיר רטינגר, שהוא באמת אחד היעדים המבוקשים של השב"כ במחלקה היהודית, וכל מיני דברים בסגנון, והוא בעצם בשטחים פעיל מאוד, ויש לו חזון הקמת בית מקדש, וכל הדברים האלה. הוא שאל אותי, מה אתה עושה פה, אם אתה לא אדם דתי, אם אתה לא מאמין באלוהים? למה פה? למה אתה נלחם עם כל העולם ואשתו, על החלקת אדמה הזאת, אם אתה לא מאמין באלוהים, ואם אתה לא אדם דתי? ולא הייתה לי תשובה, כי אני חושב שהשואה זה לא תשובה מספקת בטווח זמן שעברנו. מה התשובה שלך, ומה אתה חושב בהקשר הזה? אני אדם מאוד מאוד מסורתי, מאוד מאוד רוחני, מאוד מאוד מאמין בקדוש ברוך הוא, ואני גאה בזה. וכל הזמן שואלים אותי, מאיפה האמונה שלך מגיעה? למה אתה בן אדם מאמין כזה? כי אני בן אדם מאוד רוחני. ואני אומר לעצמי, נניח שיעברו עוד 100 שנה, ויבוא איזה מטורלל, ויצליח להשמיד את כל הראיות שהיו לגבי השואה. ולא יהיו עוד ניצולי שואה. איך נדע שהייתה שואה? התשובה היא פשוטה, יום הזיכרון. כל שנה נקפיד להזכיר את הטבח הגדול של יום השואה, ונזכור תמיד שהייתה שואה, גם אם יצליחו למחוק את כל העדויות, אבל אנחנו נזכור את זה באמצעות יום השואה. איך אתה יכול להסביר שבמשך 3,500 שנה יש את יום חג הפסח, ואת יום חג השבועות, ואת יום חג הסוכות, ואת ראש השנה, ואת יום כיפור. 3,500 שנה מזכירים את אותו הדבר כל שנה באותו יום, באותו מועד. זה סימן שהעדות ההיסטורית הזאת, אני קורא לה, התרחשה באמת. ולכן אני לוקח את העדות ההיסטורית הזאת, יחד עם התנ"ך, שהוא עדות כתובה היסטורית שמאששת את הדברים. ואז אני הולך לארץ ישראל, ממש פה, ומסתכל בקרקע, ומוצא את העדויות האלה, את המזבח של יהושע בן נון, ואת מערת המכפלה שבה קבורים 3 האבות. ואז אתה מבין, אין לאן לברוח. יש מציאות, שהיא מציאות שהיא מאוד פשוטה. העולם הזה נברא על ידי הקדוש ברוך הוא. אני מאמין בבורא עולם, ואני מאמין שאנחנו עם ישראל, העם הנבחר, בהתאם למה שכתוב בתנ"ך, וקיבלנו את הארץ הזאת מהקדוש ברוך הוא, שנתן אותה לאברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו פה, וחזרנו מגלות של 1000 שנים, כדי לשמור על הארץ הזו, ולשמור על העם הזה,
ומסורת ויהדות היא דבר מבורך, שצריך לאהוב אותו ולחבק אותו, ולא לברוח ממנו ולפחד ממנו. כן. כפי שאחרים אולי פוחדים. אתה לא חייב להיות אדם דתי. אתה לא צריך להיות חרדי, אבל אתה יכול להיות יהודי, שמאמין במסורת של היהדות. כל אחד על פי אמונתו, על פי מה שטוב לו. יש כאלה שנוח להם בשבת, ללכת לים וזה עושה להם טוב והם נחים, בכיף. אתה רוצה ללכת לבית הכנסת? בכיף. כל אחד יראה את היהדות שלו מנקודת המבט שלו, וזה בסדר, אבל שיתחבר אליה. שלא יברח ממנה, שלא יגיד, לא, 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 אין לזה שום משמעות. כן. יש לזה משמעות. אז אתה פשוט מקודם נגעת בעניין של באמת מדינת ישראל נהיית יותר ימנית, אמרת את זה. אני גם חושב שהיא נהיית יותר דתית, פחות חילונית. אני לא מסכים דווקא. אני חושב שיש פה סופר ליברליות. אני לא רואה אף אחד, בוא נגיד ככה, מוגבל ביכולת שלו לממש את מה שהוא רוצה ביום שבת. לא התכוונתי בחוקים, התכוונתי בדמוגרפיה. מה לעשות שציבור דתי מביא הרבה ילדים, אגב, אני מברך על זה. כן. טוב מאוד, כמה שיותר ילדים בישראל, שיביאו גם ציבור חילוני ילדים, למה לא? זה טוב, זה מבורך. הציבור החילוני בפועל עוזב. לא, ההגירה השלילית שעליה מדברים היא לא כזו, כמו שהם תארים אותה בתקשורת. תאמן לי, תעשה בדיקה פעם אחת. אני עשיתי בדיקה, משרד ההגירה מעיד על 500,000 אנשים שהם אתה יודע, חופשה ארוכה, מה שנקרא, שמאז השביעי לעשירי, לא ברור. כמה? 500,000. אני לא חושב שהמספר הזה מדויק. אני אשמח לבדוק את זה גם בעצמי, ולהגיד לך את המספרים המדויקים. כמה אתה חושב? אני לא מאמין שעזבו כל כך הרבה אנשים כמו שמתארים. ישראל היא מדינה בסוף שהכי טוב לחיות בה, על אף שיש אולי אנשים שנסעו לצורך עסקים ולצורך עניינים כלכליים. נראה לי שזה... אבל הגירה שלילית מישראל בעיניי. לא הגירה בטאבו, אנשים בחופשה ארוכה, אנשים הלכו בשביל לעשירי. אז הלכו לחופשה ויחזרו בסופו של דבר לארץ המובטחת, ארץ ישראל. אני יכול להגיד לך שישראל היא המקום הכי טוב לחיות בו. הכי טוב לחיות בו בעולם. אני לא מגזים במה שאני אומר. זה, לי אישית בתור צעיר חילוני בישראל, זה מרגיש אמירה שאני, קשה לי להתחבר אליה. אני אומר לך ש... אתה יודע, גם בהקשר ביטחוני של אתה יודע, יש לנו פה... תשמע, אני אגיד לך משהו. אם תיסע היום לצרפת, ותלך לשכונות מסוימות, שנגיד יש בה הרבה מוסלמים וכו', אתה חושב שתוכל לעבור שם בביטחון? זה לא חיזבאללה, שיושבים לי פה על הגדר. לפעמים אפילו יותר מסוכן, אתה יודע. תלך ללונדון, לשכונות מסוימות, תוכל להסתובב שם בביטחה. אגב, גם ברחובות לונדון, במרכז לונדון לא בטוח שאתה יכול להסתובב נגיד עם כיפה, כיהודי מזוהה, אוקיי? כן. תלך לבלגיה, תוכל להסתובב שם חופשי. יש מקומות מסוימים גם בארצות הברית. צריך להבין דבר אחד. במדינה שלנו, מדינת ישראל, אתה הכי בטוח כיהודי. יותר מכל מקום אחר בעולם. כי במקומות אחרים בעולם, גם אם אתה יהודי, אתה בדרך כלל תצטרך אולי להסתיר את זה שאתה יהודי, כדי חלילה לא להגיע לנקודה שבה ינסו לפגוע בך. האנטישמיות בעולם היא לא דבר פשוט, צריך לדעת את זה. אז שני דברים ברשותך, במה שאתה אומר, אחד זה שבעצם אתה קצת מאשש את דבריי בהקשר לחילוניות, זאת אומרת, אתה מדבר על שזה המקום הכי בטוח בו וחופשי בו עבור אנשים יהודיים עם סממנים יהודיים, רוצים לקיים אורח חיים יהודי. לאו דווקא עם סממנים, לא, אתה יכול להיות יהודי חילוני והכל בסדר. פה יהודים לא נרדפים. נרדפנו לאורך כל שנות קיומנו בעולם. בפועל, אבל ב-75 שנה... היום בארץ ישראל אתה לא יהודי נרדף. כן, יש את הטרור נגדנו, יש את הפיגועים נגדנו, זה לא, זה קיים, אנחנו מתמודדים עם זה, ממקום של באמת עוצמה, אבל זה לא כמו להיות יהודי מהגר, זה משהו אחר. אני מהמחנה שנוהר בהמוניו לגלות, ואני רואה את זה הרבה מכל הכיוונים שלי. יש לי שני בני דודים מצד אחד שגרים בקנדה ועוד כאלה, כל הזמן אני רואה את זה. היה לי מקרה לפני כמה זמן שאמרה לי בדודה שהיא חוותה חוויה נורא נורא קשה של אנטישמיות שירקו עליה ברחוב. ועם כל האהבה לבדודה היקרה שלי, חיזבאללה יורים עלינו, חמאס חוטפים לנו אנשים והורגים אותם במיטות, והמקום שבו נרצחים הכי הרבה יהודים ב-75 שנה האחרונות זה בעיפר ישראל. רגע, אני רוצה להסביר. ברור שהאירועים הביטחוניים הם אירועים אנטישמיים, משמעותיים, מז'וריים, אני לא אומר שלא, אבל ביום יום שלך,
כשאתה קם בבוקר ויוצא לעבודה, אתה לא מרגיש נרדף, אתה לא מרגיש מאוים, אתה גאה ביהדות שלך, ואתה הולך כיהודי גאה בארץ הזו. זה מה שאני מתכוון. כשאתה הולך באירופה, אתה לא יהודי גאה. אתה צריך להחביא את היהדות שלך, בהרבה מאוד מקרים, כדי שחלילה לא יפגעו בך. וזה דבר שבעיניי הוא משמעותי, הוא קריטי, לגבי איך שאני רוצה לחיות כיהודי, ולכן כל אלו שמהגרים ממנה עושים טעות מרה. הם צריכים להישאר בארץ הזו, ולהמשיך לפרוח ולשגשג בתוכה. עכשיו, הם מתוסכלים מדברים מסוימים, זה בסדר, גם אני מתוסכל מהרבה מאוד דברים. מה הדרך שלי לשנות? דמוקרטית. או להפוך להיות נבחר ציבור, ולנסות לשנות כנבחר ציבור. או ללכת ולהצביע ולהשפיע בעמדות שאני מאמין בהם. כך פועלת דמוקרטיה. לקום ולעזוב הכל. אז זה לא כביקורת על הממשלה. אני לא בעד. אני נורא מבין ומזדהן, זה רק בהקשר של פשוט הביטחון האישי. זה לא קשור למי בשלטון, וזה יכול להיות ביבי, וזה יכול להיות... הביטחון האישי פה הוא תמיד לדעתי הרבה יותר טוב ממקומות אחרים, אבל זו דעתי. כן. אוקיי, אז בסדר גמור, אני אשמח שניגע רק בעוד דבר אחד, ברשותך. העניין של, פשוט אני רוצה שנתעכב עוד קצת על התקשורת, דבר אחד שאני רציתי שנסגור, זה שיש הרבה אמירות מצד הימין שהשמאל שולט בתקשורת, ושבעצם מה שקורה פה מאפשר לעוד קולות לייצר תקשורת חדשה, פה בפודקאסט אני מתכוון. האם אתה חושב שבאמת יש ייצוג כמו שהיית רוצה שהוא יהיה בתקשורת עבור כל העמדות? אני חושב שזה מתחיל להתאזן טיפה בגלל ערוץ 14, שמאזן מעט. גם i24 מנסה לאזן. ערוץ 12 וערוץ 13 די בחרו צעד לצערנו הרב. אלו דברים די ברורים, וגם ערוץ 11 בהרבה מאוד מקרים. אבל אני חושב שכמו שאתה אמרת, הכוח המרכזי נמצא ברשתות החברתיות, וזה מה שמאזן. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי מה מחזיק אותנו, את מחנה הימין, זה דווקא רשתות החברתיות, ששם נמצא הקול של העם. שם נמצא קול שהוא באמת אובייקטיבי, שאומר את דעתו, לא מוטה. נכון, התקשורת בהרבה מאוד מקרים בוחרת צד, ובדרך כלל לא בצד שלנו, של מחנה הימין, אבל אנחנו מתמודדים בזה לדעתי די טוב, גם באמצעות זה שאנחנו באמת מביעים את עצמנו בכל מיני פלטפורמות ברשתות חברתיות, במקומות שהם אינם הערוצים המרכזיים. זה לא שאנחנו מוותרים על זה, אני גם מבטא את עצמי הרבה בערוצים המרכזיים, אבל אני חושב שהרשתות זה הכוח שלנו, זה אחד. ודבר נוסף, זה גם בסוף השטח. אני חושב שהשטח בישראל, הציבור הישראלי לא בהכרח מתרשם ממה שאומרים בתקשורת המרכזית, כי הוא מבין שיש הרבה חוסר אובייקטיביות שם. וזה דווקא משחק לטובתנו. פשוט מה שבפועל זה שבזמן המלחמה, בימים הראשונים, בחודשים הראשונים, היה בוויינט בין 8 ל-10 מיליון כניסות ביום. היום זה 2.5 ל-4. תקופת מלחמה, זו תקופה שברור שיש הרבה מאוד כניסות. אבל אז זה לוויינט. אבל אני רוצה להזכיר לך שבתקופת המלחמה כמעט ולא עסקו. נקרא לזה הרפש הפוליטי. בעיקר עסקו במלחמה, נכון. התוצאות שלה. הרגנו את נסראללה, לא הרגנו את נסראללה, פגענו, לא פגענו, כמה הצלחנו, לא הצלחנו, לצערי, חיילים שנפלו, דברים עצובים וקשים. חטופים חזרו, לא חזרו. ולכן, כשיש תקשורת עניינית, הקהל מגיע. 10 מיליון נכנסו לראות. אבל כשזה חוזר עוד פעם, ביבי, לא ביבי, שמאל, לא שמאל, בן גביר, סמוטריץ', אז פתאום זה יורד ל2.5 מיליון כניסות ביום. כי ככה זה עובד. הציבור הישראלי, כמו שאמרתי, ואני חוזר על זה גם בפעם השלישית לדעתי בפודקאסט הזה, הציבור הישראלי, הרוב הגדול שלו, זה לא הרוב המעורב הרועש. הפוליטיקה הארדקור. כן. זה אנשים שמסתכלים על הדברים בצורה קצת יותר רחבה. כן, אתה לא חושב שהוא מוזן על ידי התקשורת ומקבל עמדות? חלק כן, אבל כל אחד בוחר באיזה תקשורת הוא רוצה להיות. יש כאלה שרוצים לראות ב-14, יש כאלה שרוצים לראות ב-13 או ב-12. זה מה שיפה, דרך אגב, בתקשורת חופשית, שאתה יכול לבחור מה לראות, או לראות את הפודקאסט שלך, שבעיניי גם אחד מהדברים היותר טובים שיש ברשת היום. מעריך את זה מאוד, באמת תודה על מה שאמרת. אני רק גם, אני אגיד בנימה אישית שאני חושב שהתקשורת כן, בלי שאנשים ידעו מה הם צורכים, הם מקבלים בדלת האחורית. מניח.
מניח. שבפועל יש גם סאבטקסטים שנטמעים, זה ברור, אבל זה חלק מהביזנס. טוב, ממש ממש תודה. תודה גם לך, היה באמת נחמד, ושיהיה בהצלחה לעם ישראל, זה הדבר הכי חשוב בעיניי. חד משמעית. תודה רבה.